تكفرين بشعنك تزرحين هاريسا تكفرين بشعنك تزرحين. אנחנו נמצאים פה היום כדי להצטרף למחאה של התושבים של אום אל-חיראן, התושבים הערבים שמנסים לנשל אותם מהבתים שלהם, לגלות אותם שוב הרחק מהבתים שהם בנו וגדלו בתוכם. מה שאנחנו דורשים זה הכרה מיידית באום אל-חיראן ככפר בדואי ערבי שקיים על האדמות שניתנו לו לאחר תהליך ממושך של גלות ושל טרנספר, ולהפסיק מיד את תוכניות הטרנספר האלה וגזילת האדמות כדי לבנות יישובים יהודים על אדמות של האוכלוסייה הערבית.